שמאתמול ובכלל בכל התקופה האחרונה, חזקו ואמצו, אנחנו איתכם. אנחנו איתכם, מחזקים את אותה. תודה רבה לשניכם, מאיה ורונן. ירדן, בחזרה אלייך לאולפן. גם אני מחזקת, עוברת עכשיו לנושא אחר. במסגרת פסטיבל אנימיקס הבינלאומי ה-18 לאנימציה, קומיקס וקריקטורה שיתקיים עד שבת, יעלה הפזמונאי והיוצר קובי לוריה ולצידו ארז צדוק במופע שיכלול שירי ילדים שכתב קובי בעצמו. קובי וארז גם איתנו כאן הבוקר, מה שלומכם? מצוין, טוב. אז אם אני מבינה נכון, אתם שניכם בפסטיבל, אבל בקטגוריות נפרדות. כן. אוקיי. אז נתחיל איתך, קובי. מציגים תוכנית של מה שנקרא שירי ילדים שאספתי במשך המון שנים, ויצאנו לדרך עם הרכב נהדר של פסטיבל הקשר, מילה חסיד שעומד איתי הרבה מאוד זמן, כמובן המאייר עמוס הלנבוגן, שבו זמנית יאייר דברים שמשקפים את השירים, אולי מין בוחן פתע כזה שנעשה לעמוס, ושני נגנים נהדרים, גדי סרי, אלכס פיבק, והעיקר שני ילדים נהדרים מרחובות, ילדים נערים, תום סגל ועידו וי לוי, ואנחנו מדברים על כל הדברים שמציקים לילדים כמו שמציקים למבוגרים, נושאים שונים, קטנים, לא ברומו של עולם כמו שיש היום בחדשות, למשל הדודה שמתקנת שגיאות בעברית. יש כזה דבר שפה אני... יש כזה דבר, יש הרבה דודות כאלה. יש הרבה דודות ודודים כאלה שלא מקשיבים לך, אלא פשוט מתקנים לך וזה מוציא מן הדעת. הדודה שמתקנת, שגיאות בעברית, בכל מילה שנייה. בכל מילה? בכל מילה. בכל. סליחה, בכל מילה שנייה. היא תמצא לך כבר שגיאה. ומי שהיא נתקלת פה מסכן. לא, רק מבחינת כחולה. כי מה שלא תגיד, היא תתקן. ואם היא לא רואה אותך, תשמח. ואם אתה רואה אותה, תברח. קובי, תודה רבה. ארז צדוק נמצא איתנו כאן, והוא... איך זה נקרא? זה קומיקסאי, קריקטוריסט, איך... כל מה שאמרת נכון, מאייר קומיקס, קומיקסאי, כל אלה, זה הדברים בעצם שאני עושה ביום יום. אתה גדלת על זבנג? בכיף. אני גדלתי על זבנג כמו כולם, אתם יכולים לראות אלה... קודם כל הייתי קוראת את זבנג בעיתון, הייתי פותחת את העמוד האחרון. כולנו, זה... אוקיי, זה אלה ציורים שלך. אורי פינק זאת הסיבה שהתחלתי לצייר. מה אתה אומר? חבל שלא הבאנו אותו, אורי. אוקיי, אז מה החלק שלך בפסטיבל? כן, זה בעצם מה שאתה רואה פה, זה סדרת תיאורים שאני עושה באינסטגרם, סדרה מאוד פופולרית, זה על החוויות שלי עם הכלבה שלי, כל מיני מצבים מצחיקים שכל בעל חיית מחמד יכול להזדהות איתה. מה שאני עושה בפסטיבל, פסטיבל אנימיקס, שזאת השנה ה-18, בעצם אני הולך להיות שם ביחד עם עוד המון יוצרים, מוכשרים מאוד. שהולכים למכור גם את הדברים שלהם, גם להעביר סדנאות והרצאות. יש לכולם, מומלץ לכולם, במיוחד עכשיו במצב הקשה שאנחנו נמצאים בו, מומלץ שכולם יגיעו ככה להפיק את המתח קצת, גם לראות סרטים, סדנאות, יש משהו לכל אחד. מה שאני עושה בשבילי, הפסטיבל הזה הוא חגיגה, כי אני הולך להשיק בעצם את האוגדן של האיורים של בנדל אוף ג'ויה, זה הסדרה בעצם. זה מגנט. זה ספציפית לא מגנט, הפוסטרים קטנים שאתם יכולים לתלות ככה. תקשיבי, זה גדול, ריליישן. לא נעים להגיד, רואים אותך פה אוסף את הצועה מן המדרכה, אזרח טוב, אזרח טוב. אגב, יש לנו שיר, דרכתי על קאקי בתוכנית, כל מה שקורה בתל אביב. פיוטי. זה שיר מחאה. מחרה. נראה לי שגם שמי שלא כל כך בקיא בקומיקס עדיין יכול למצוא את עצמו בפסטיבל. לגמרי, זה באמת, זה לכולם. הקהל של הקומיקס הולך ומתעצם במיוחד עכשיו עם כל הסרטים של גיבורי העל. ועם גלגדות. ועם גלגדות שעושה לנו... אנימיקס. כמו שאתם רואים על המסך, עד 11 באוגוסט בסינמטק תל אביב. תודה רבה קובי, תודה רבה ארז. נצא להפסקה קצרה לפרסומות. וכבר אנחנו חוזרים.